עכשיו אתה מפיץ הרגל, ונותן מה שאתה יכול. בסדר, מעקב. חשוב שהכדור יפגע בחלק הזה. שוב, אתה הולך קדימה או אחורה? קדימה, לא לא נגיד בכדור. אל תיגע בכדור, לשים הרגל קדימה. אני לקחת בכדור. יופי ליאור, מצוין, תראה לי ירין. מצוין ירין. לא, לא, זה צוליה. זה מה שאת רואה פה.